טוב, שלום לכם. השאלה הזאת שהייתה בבחינה נחלה כישלון מוחלט, וזו שאלה שחשבתי שהיא תהיה לכם מאוד קלה, כי היא הייתה בכיתה, ולכן אני פה החלטתי לפתור לכם אותה. אז כל מי שלא הצליח את זה ורוצה להתאמן, אז בואו נחזור אליה שוב. יש לנו כאן את המעגל הזה, שאנחנו רואים אותו כאן, והמעגל הזה מקבל בסעיפים א' וב' עוד מדרגה. כן, אנחנו רואים פה עוד מדרגה בין 0 ל-1, הערכים פה הכל 1, ואנחנו צריכים למצוא ביטוי למתח המוצא מ-0 עד 1, ואחר כך מ-1 ואילך. זה הסעיפים הראשונים שהם לפי הניקוד. מאוד מאוד קלים, אנשים השקיעו בהם כל כך הרבה מאמץ, יש יותר מדרך אחת לפתור את זה, ואנחנו נראה את אחת הדרכים שהיא בעיניי אולי הדרך הקלה. אפשר לפתור את זה גם עם משוואות דיפרנציאליות, אבל זה מעגל מסדר ראשון, ואין מעגל RL פשוט, ואין שום סיבה לא לפתור אותו עם משוואת הדפקים. אז אני הולך לפתור אותו בהתבסס על משוואת הדפקים. קודם כל בואו נשים לב לגבי מתח המוצא V-out, זה רוב האנשים באמת שמו לב, זה לא ביג דיל, הוא שווה לזרם שזורם פה בתוך הסליל ואחר כך עובר לנגד הזה, כן, זה אותו זרם, כלומר IL שזורם פה ואחר כך פה כפול 1, כלומר זה IL של T כפול 1 אום. בעצם אנחנו רואים שזה שווה ל-IL של T. אז V-out שווה בעצם ל-IL, אנחנו מחפשים את הזרם בסליל. דבר נוסף, טעות גורפת שהייתה אצל יותר מדי תלמידים, יותר מדי זה אפילו אחד זה יותר מדי, אבל היה יותר מאחד, שלא שמים לב שאנחנו מחפשים פונקציה זמנית. היו כאלה שמצאו פה איזו פונקציה קבועה, החליטו שהסליל הוא קצר או נתק או כל מיני דברים, טעויות מהסוג הזה, והתעלמו ממנו ומצאו מספר DC איזשהו, כל DC שתשים פה הוא לא טוב. אז זאת טעות שהייתה לרוחב, לפחות איזה 5-6 תלמידים, לא לעשות כזאת טעות. אז אנחנו כאמור מבינים שאנחנו בעצם מחפשים את V-out שהוא בעצם גם IL. בשביל למצוא את IL, אם אנחנו נזכרים במשוואת הדפקים, אז בואו נכתוב אותה רגע. אז IL של T הוא שווה ל-IL בזמן 0 כפול E בחזקת מינוס T חלקי טאו, ועוד IL באינסוף כפול 1 מינוס E בגובה מינוס T חלקי טאו. ובשביל לפתור פה את המשוואה הזאת אנחנו צריכים שלושה פרמטרים, שלושה קבועים, IL ברגע הראשון, באינסוף וטאו. בואו נתחיל עם הראשון. IL בזמן T שווה 0 מינוס, זה בעצם לפני שהייתה המדרגה והמצב היה ככה קבוע הרבה זמן, ולכן זה די ברור שהזרם הזה שווה ל-0, והוא גם שווה ל-IL בזמן T שווה ל-0 פלוס, כלומר מיד אחרי שהמדרגה ניתנה. למה זה? כי הסליל בעצם הוא רציף. אז אנחנו כבר יודעים שפה יש לנו 0. בואו נבדוק מה שווה IL באינסוף. IL ב-T הולך לאינסוף. אז כש-T הולך לאינסוף, באמת אם נשים לב, אז כבר כל הנגזרות נגמרו, ואנחנו יודעים ש-VL שווה ל-L DI ל-DT, כלומר, המתח על הסליל שווה ל-0, הוא בעצם הופך לקצר, אבל זה רק כאשר המדרגה הולכת לאינסוף, כן? ואז בעצם אנחנו מקבלים מה? יש לנו כאן זרם, הוא מתח של 1 וולט, שהולך על פני נגד של 1 אום, ועוד 1 במקביל ל-1 שזה חצי, כלומר, 1 לחלק ל-1.5. בואו נכתוב את זה. אז IL כש-T הולך לאינסוף, הוא שווה בעצם ל-1 וולט של המקור, לחלק ל-1, ועוד 1 מקביל ל-1. במצב הזה הסליל, בואו נכתוב את זה, הסליל כמו קצר, VL שווה ל-0. ולכן אנחנו מקבלים שיש לנו כאן
1 לחלק ל-1.5, וזה שווה, זה הזרם, זה לא הזרם הכולל, סליחה, זה הזרם הכולל, זה לא הזרם של הסליל. אז פה אנחנו צריכים עוד להכפיל את זה כאן במחלק מתח. פה חסר לי כפול, הנה אני אתקן טיפה, כפול חצי. שוב, אני מסביר את זה, מצאנו את הזרם הכולל, 1 וולט פה, לחלק לזה מקביל לזה, בטור לזה. זה מקביל לזה זה חצי, בטור לזה זה 1.5, אז יש לנו 1 חלקי 1.5, זה הזרם הכולל, אבל כשהזרם הזה מגיע לכאן, מתחלק חצי לפה וחצי לפה. למה חצי חצי? כי הם שווים. אז זה הכפול חצי הזה, אז 1 חלקי 1.5, כפול חצי, כפול חצי, אז כאן יש לי גם כן כפול חצי. אז זה בעצם אנחנו מגיעים לשליש. אז 1 חלקי 1.5 זה 2 שליש, כפול חצי זה שליש. שליש אמפר. כלומר, אם המדרגה הזאת הייתה נמשכת עד אין סוף, הזרם כאן היה שליש אמפר, וגם כאן היה שליש אמפר, ויחד היה 2 שליש אמפר. יופי, מצאנו את שני הזרמים האלה, נשאר לנו עכשיו למצוא את טאו. כדי למצוא את טאו, הכי קל לנו זה לעשות תבנין על הסליל. בואו נעשה, אנחנו רק מחפשים את ה-R תבנין שדרכו הסליל נטען. אז בשביל זה, את המקור אנחנו נחליף בשורט סירקיט. הוצאנו את הסליל החוצה, מסתכלים מכאן. כאן כאמור במקום המקור נשים שורט סירקיט, ועכשיו אנחנו מסתכלים מהכיוון הזה. יש לנו 1 במקביל ל-1 ועוד 1. כלומר, R תבנין בעבור הסליל, שזה גם נגד הטעינה של הסליל, הוא שווה ל-1, מקביל ל-1 ועוד 1, וזה שווה 1.5 אום. 1.5 אום. אז מכאן אנחנו שואלים את עצמנו למה שווה טאו. טאו כאמור שווה ל-L חלקי R, ואז זה שווה 1 לחלק ל-3 חלקי 2, אז זה שווה ל-2 שליש סקנד. כלומר, קבוע הזמן פה שבמעגל הזה הוא 2 שליש. אם נשים לב כאן שהזמן חצי מחזור זה שנייה, כלומר זה אותו סדר גודל. ברור שהוא לא יספיק להיטען, אין פה 5 טאו. הטעינה לא תהיה למתח מלא, אלא חלקי... מתח חלקי כלשהו שנצטרך למצוא אותו. אוקיי, אז עכשיו אנחנו יכולים להכניס את כל זה למשוואת הדפקים, ואנחנו מקבלים ש-V out של T, וכל זה בזמן T קטן מ-1 גדול מ-0, כי אנחנו מדברים רק על המדרגה. למה זה נגמר ב-1? בעיקרון הפתרון הזה יכול להמשיך יותר, אבל פשוט המדרגה נפסקת ב-1. אז התוקף של הפתרון הזה הוא רק בתחום הזה, כן? וזה יהיה שווה למה? בואו נראה. יש לנו פה את הזרם באפס, איפה הוא? מצאנו אותו פה, כאן הזרם באפס שהוא שווה לאפס, כלומר בתוך משוואת הדפקים זה שווה לאפס, אז אני לא כותב אותו, או נכתוב אפס ועוד, הזרם הזה זה שליש כפול 1 פחות E בחזקת מינוס T חלקי טאו, אז 1 חלקי טאו זה 3 חלקי 2, אז זה מינוס 3 חלקי 2T. וכל זה כמובן באמפרים. לא, סליחה, לא באמפרים, זה בוולטים. בעיקרון מצאנו את הזרם, אבל ראינו שהזרם שווה למתח, אז לכן זה יהיה, זה נכון גם באמפרים וגם בוולטים במקרה הזה, הגודל הזה. אז זה בוולטים. זה היה 1-1. גמרנו את הסעיף הזה. עכשיו בשביל לעבור על הסעיף השני, אנחנו בכל זאת עדיין צריכים את הסעיף הזה. בואו נראה, מצא את הפיתוי למתח המוצא מזמן T שווה 1 סקנד ואילך. אז בזמן T שווה 1 סקנד, הקבל פה, הסליל יספיק להיטען לאיזשהו זרם כלשהו, והזרם הזה הוא יהיה גם מתח המוצא התחלתי. ושוב, אנחנו נפעיל את משוואת הדפקים. עכשיו, מה יהיה הזרם במצב כזה באינסוף? באינסוף הוא יהיה דווקא 0, זה הולך להתפרק ל-0. אבל מה הערך ההתחלתי? את הערך ההתחלתי הוא בעצם יעבור ברציפות מזמן שווה 1. כלומר, בשביל, אמנם אנחנו פה מתחילים את 1-2, אבל נשתמש במשוואה הזאת, ונגיד ש-V out של זמן T שווה 1,
שווה, פשוט מציב פה 1. שליש כפול 1 פחות e בחזקת מינוס 3 חלקי 2 כפול 1. היה לפחות סטודנט אחד